אשמח. אוקיי, אז בנים, בנות, הנה מגיע הרגע שחיכיתם לו קיץ שלם. בנים, בנות, הצופים בבית שיחקו לאורך כל הקיץ באתגר הקפקף וצברו עבורכם נקודות. שימו לב, על כל 5 נקודות מהצופים תזכה כל נבחרת בקפקף נוסף. מצב הנקודות כרגע, נבחרת הבנות עם 8,800 קפקפים ונבחרת הבנים עם פער עצום, חסר תקדים, של 13,650 קפקפים. אני כבר יכול לרמוז לכם ולספר. שימו לב. בנות, אני כבר יכול להגיד לכם שאתן קיבלתן יותר קולות מהקהל בבית, אבל השאלה אם זה יספיק לכן, כי כרגע הבנים מובילים בפער גדול מאוד. שימו לב. הנה זה מגיע. בנים, בנות, קהל בבית, ריכוז. הצופים בבית העניקו לכם, בנים, שימו לב, 1,811 קפקפים! סך הכל 15,461 קפקפים לנבחרת הבנים. 15,461 קפקפים. יש פה פער מאוד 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 גדול. שימו לב, בנות, כרגע יש לכן 8,800 קפקפים. כדי לנצח את הבנים ולזכות פעם נוספת בפעם השלישית בתואר שליטות הקיץ, אתן צריכות לפחות 6,662 קפקפים. זה כמעט פי 4 ממה שהבנות קיבלו. אם יהיה לנו טקו, ניגש לשבר שסתם, לא יהיה לנו טקו. שימו לב, בנות. שימו לב, בנים. בנות, אתם מבינות כמה קפקפים אתן צריכות? 6,662 קפקפים. וכבר סיפרתי ורמזתי, בנות, אתן קיבלתן משמעותית יותר מהבנים, אבל האם זה מספיק? בנים, בנות, זה הרגע להכריז שהבנות, הצופים בבית, העניקו לכן 6,247 קפקפים. הבנים הם שליטי הקיץ! הבנים שליטי הקיץ! יש לנו שליטי הקיץ! נבחרת הבנים! וואו! עושה היסטוריה! וואו! אחרי שנתיים שהבנות זכו בתואר שליטות הקיץ, הבנים קוטפים את התואר והם שליטי קיץ 2017! וואו, וואו! הבנים הם שליטי הקיץ של 2017! מזל טוב, בנים! איזה התרגשות...